טוב, אז שלום לכולם, כאן רוימקס. אני קצת מתבאס. לפני כמה דקות צילמתי את הסרטון, רציתי להראות לכם משהו, ופתאום חיבה לי את המחשב, וכל ההקלטה הלכה לי. מאוד מבאס, אז עכשיו צריך להתחיל מההתחלה. אז מה שהראיתי זה, אני היום הולך להראות לכם איך אני מכין את כל האנימציות האלה, שאני לא מכין אותם, כמובן. מי שמכיר את האתר, אז אתה מכיר אותו. אתם רואים? סקין שלי עשיתי פה. טוב, בואו נראה לכם איך נראה האתר. ניכנס לגוגל. עכשיו נובה סקין, לאתר הראשון. פה אני מכין גם את הסקינים שלי. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה סקינים לבחור פה בצד. אז זה הסקין הזה. אוי, סקין נחמד. אתם רואים, יש להם פה עוד הרבה לבחור. בואו נראה לכם מה שאני הכנתי. רוימקס. כל זה אני הכנתי, חוץ מזה. ואת הקריפר, רק את הבגדים שמתי לו. כמו שאתם רואים, יש לי פה את אותו סקין הרבה פעמים. אי אפשר למחוק. טוב, לא לזה באנו, אני רק רציתי להראות לכם איך מכינים את הדבר הזה. אז אמרנו גוגל, נובה סקין, לאתר הראשון, והולכים פה לתמונות, וולפייפר. וכאן, כמו שאתם רואים, יש את האיש, אבל אין את התמונה. ומה שאנחנו עושים, מה שזה, זה התמונה שיש לי. איפה זה אמור להיות? אמור להיות פה למעלה. אוקיי, זה אמור להיות פה כל רגע. מה יש לזה? נראה לי פה. איפה זה היה? טוב, נעשה נגיד משהו אחר בינתיים. בוא נגיד נעשה אותו. אני אתן לכם אפילו את הקישור בדיסקריפשן. אז כמו שאתם רואים, ככה זה. יפה מאוד, נכון? יש פה את האיש הזה. אני הולך לאפלוד, שם את הסקין שלי. שלי, לא שלי, לא יודע מה יש לי. מה יש לי? טוב, אז כמו שאתם רואים, נחמד, יפה, מהמם. ויש פה עוד הרבה. אז את זה הבנו, נכון? עכשיו מה שאנחנו הולכים להראות לכם, בגלל זה נכבה לי המחשב, זה את What a Fest. את זה הראיתי במי קומפיוטר בפרק הקודם. ולא עבד הטריאל הזה. עכשיו הורדתי מההתחלה, מחקתי את זה. בגלל זה יש ריסטארט. לא. למה שעשה ריסטארט? נו. מה יש לזה? יכול להיות עשיתי קנסל? ננסה להתקין עוד הפעם. Next. accept. כן. No way, will restart. finish. טוב, אולי צריך להביא לזה טיפה זמן. בואו נראה איזה תוכנות בינתיים יש לי להראות לכם. סיסק לנר, כולם מכירים.
את זה עבדנו, נכון? נראה לי. כן. יש לנו גם פה ריסטארט. יש לנו פייסבוק. find you. וואי, זה מעצבן. טוב, מה שאני רוצה עכשיו בינתיים, עוד נראה לכם. כנסו לאפ דאטה. עכשיו לנקודה מיינקראפט. בין. מיינקראפט.jar, פתחו את זה באמצעות WinRAR. ופה אתם יכולים להכין טקסטור פק איך שבא לכם, איך שאתם רוצים. איך שאתם רוצים. זה סאונד. נראה לי נשים פה איזה טריק. טוב, ככה מון. אז ככה נראית השמש. מה שאתם עושים, פתח באמצעות צייר או פוטושופ, משהו שיותר נוח לכם, ואתם פשוט נגיד עושים פה קו, פה קו, פה קו, פה קו, כל השחור הזה איך שאתם רוצים מעצבים. אתם יודעים מה? בואו ננסה לעשות ככה ונעשה סוף כזה. טוב, נגיד שמור. אחרי זה נמחוק את זה כמובן. כן. טוב, בואו נראה לכם. Minecraft.dev. בואו נכנס. רגע, רק דקה. נכבה את המזגן, שנייה. רגע. אוקיי. זה מוזר ככה. מוזר. טוב. אז בוא ניכנס לאופצ'נס. אני לא זוכר אם זה על הדיפולט או פייטפול. בוא ניכנס לסינגל פלייר. אוקיי. בוא נראה. בוא נראה את השמש. אז לא. מה שעשיתי בפייטפול הזה, לא יודע איך אומרים. פייטפול. בערך. יכול להיות זה שינה פה. אני לא יודע. למה אני פה? סינגל פלייר. תראו. אז זה לא מה שעשיתי. זה משהו אחר שעשיתי בפייטפול. כן. אם אתם רוצים, נגיד, יש לכם טקסטורה. נגיד, במקום זה, יש את הטקסטורה. לא. שכחתי. resource טקסטור פק. אני נכנס לזה. זה הכי פשוט שיש בעולם. מיינקראפט, טקסטרס. ויש לנו פה את כל הדברים. בלוקים. תראו איך זה נראה. אתם יכולים לשנות. לא יודע מה זה. דורוד. לא, בא לי דיימונד בלוק. אתם רואים? אז פתאום אתם יכולים לכתוב על זה, נגיד, אם השם שלי זה שר, אני יכול להוסיף S. אם נגיד השם שלי במשחק זה רוימקס, אני יכול להוסיף R. אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. לעצב איך שבא לכם. גראס טופ. יש לנו פה עוד הרבה. איפה אני אראה לכם פה את הסן, את השמש כאילו. מאפ, יכול להיות מאפ אייקון. מה זה? לא יודע. טוב, אז בקיצור הבנתם, נראה לי, שככה מכינים. ומה שעוד עשיתי פה זה, לא, רגע, /game מוד 0. כמו שאתם רואים, רשמתי פה רוימקס. כי לשחקן שלי קוראים רוימקס.
יש לי כיפה. יש לי כיפה, כיפה, כיפה. מה אתה מסתכל? בוא קוד, בוא. נייס סקין. טוב, אז בקיצור, כאן נסיים את הפרק השני של הסדרה, כן, סדרה פרנדסקראפט, לא מה פרנדסקראפט, של המאי קומפיוטר, לא יודע למה התבלבלתי. כן, אז מאי קומפיוטר, המחשב שלי, שבו נמראה לכם, נועם PC, שבו נמראה לכם איזה דברים יש לי על המחשב שיוכלו לעזור לכם. הם מורידים בכלל? לא מורידים, אני די בטוח שהם מורידים. אתה לא מוריד? נו בואו, תורידו. זומבי. למה אתה הורג אותם? למה? פעם אחרונה. מה, לעצבן על כל הזה? נשאיר לכם את זה פה. תרבו. טוב, אז זה הפרק השני של הסדרה מאי קומפיוטר, ופה נסיים את זה. אז לייק, סובסקרייב, ויאללה ביי.